טוב, שלום וברוכים הבאים לרועי, אהלן אהלן. אז שלום, אחרי, שלום, שלום, שלום. אז אחרי חרושת השמועות שרצה ברשתות והרבה ספקולציות, אמרנו אנחנו נעשה את המפגש הזה כדי כן, לדבר בגדול. אני שנייה אמסגר את השיחה, אני רוצה לדבר איתך ספציפית על שיווק, קופי ספציפית, איפה אתה רואה את זה? אני חושב שאנחנו נסכים על הרבה דברים, אבל בוא נתחיל מזה. כן, נדבר גם על דברים שאנחנו לא מסכימים, שיהיה כן, ברור. מעניין, ברור, ברור. מהמם. אז תתחיל, אתה רוצה להוביל. בוא נתחיל מהבסיס. איפה אתה רואה, מה זה, אתה יודע, בוא נתחיל מהבסיס של כיתה א', מה זה שיווק בעיניך? שיווק זה להעלות ביקושים למוצרים שירותים. להעלות הבסיס של ביקוש, הבסיס. להעלות ביקוש למוצר שאין לו ביקוש? לא, יכול להיות שיש לו ביקוש. להזכיר, להעלות ביקושים, לגרום שיהיה יותר ביקושים למוצרים או שירותים. אוקיי. זה הפשט. ושיווק, אוקיי, להעלות ביקוש למוצרים, סבבה. ושיווק ישיר, direct response, מה זה בעיניך שיווק ישיר? זה בעצם ניסיון להניע לפעולה מסוימת, בעיקרון זה יותר מבוסס על פרסום, כאילו פרסום זה תקשורת המונים, שימוש בכלים של תקשורת המונים כדי להפיץ את המסרים הפרסומיים, מהמם. שזה שונה, זאת אומרת שכל מה שקוראים לו שיווק הוא בעצם מחלקה אחרת מפרסום. סוכנויות שיווק ופרסום, בדרך כלל שהיו נקראות סוכנויות פרסום ומשרדי פרסום, בגלל עסקים קטנים הפכו להיות גם מעין מחלקת שיווק חיצונית בעל כורחם, כי אותם המנכ"לים סלש בעלים לא מספיק מוכשר או אין לו את היכולות ואת הידע כדי להיות מנהל סלש סמנכ"ל שיווק, ולכן הסוכנויות לוקחים את החלק הזה בעל כורחם. בדרך כלל הם אמורים להתמקד נטו בפרסום, כמו שקורה בעסקים מאוד מאוד גדולים שיש להם מחלקת שיווק, אוקיי, אבל לא בהכרח מחלקת פרסום. אז אתה מחלק את זה לשיווק ופרסום. מבחינתך כל עסק בכל גודל שהוא, שיווק ופרסום זה שתי דברים שהוא צריך? כן. אוקיי, סבבה. בוא נצלול שנייה, ניקח שנייה דוגמה, נותן שירותים שהגיע לתקרה של ה-20K שלו נגיד. מהמם. ניקח מורה לפסנתר, מגיע ל-20K, עושה ליוויים באחד על אחד, סבבה. שמה מבחינתך, איפה המקום נכנס של פרסום ואיפה המקום נכנס של שיווק, אדם שרוצה לצמוח? אוקיי, אז קודם כל יש לו עוד נדבכים שהם לא קשורים רק לשיווק ופרסום, אבל אם אנחנו מדברים על שיווק, בחלק מהשיווק נכנס גם תהליך של תמחור והמחרה, יש חלק בלתי נפרד שהוא חלק עסקי. זאת אומרת, אם נגיד אנחנו מדברים על שיווק לאותו בן אדם שהגיע לתקרת זכוכית, אז חלק מהדברים שלו זה ביקוש והיצע, הוא צריך להעלות מחירים כי יש לו ביקוש ויש לו היצע שהוא מוגבל, ולכן הוא צריך כנראה להעלות מחירים או להגדיל את העסק בצורה מסוימת ולעבוד עם ספקים או אנשים תחתיו, וכאן נכנסת קונסטלציה עסקית. עכשיו במקרים האלה לא בטוח שהוא יצטרך לעשות עוד, כאילו תמיד הוא יצטרך לעשות עוד פרסום, אבל בסוף יש לו בעיות שיווקיות שהוא צריך לפתור. שיווקיות וגם תפעוליות, לא? אם הוא רוצה... ותפעוליות לחלוטין. אוקיי, אבל אנשים לא מבינים שחלק ממחלקת השיווק היא אחראית על המחיר שאנחנו גובים מהלקוחות, ולמה זה המחיר, ואיך אנחנו בעצם יוצרים את הביקוש למוצר, וחלק ממנו נובע ממחיר, מתמחור והמחרה, שזה בכלל נושא שהרבה אנשים לא יודעים את ההבדל ביניהם, בין מה? תמחור להמחרה. הם קוראים להכל תמחור, שזה מה לא נכון. ההבדל? יפה. תמחור זה כמה עולה לי. המחרה זה מה המחיר שאני הולך להביא לשוק. זאת אומרת, אם אנחנו לוקחים את קוקה קולה, אז יש להם תמחור. מה התמחור שלהם? יש להם את הלוגיסטיקה שלהם וההפצה, יש את העלות מוצר, מפעלים, הכל. העלות שלהם לצורך העניין זה שקל לבקבוק. אוקיי, המחרה זה מה המחיר יהיה בשוק.
שהוא נובע מגודל המותג, חוזק המותג, כמה אנשים יהיו מוכנים לשלם עבור אותו המחיר, הבנתי. אוקיי. עבור איפה אותו מבחינת... המוצר שירות, סליחה. אוקיי, אז כאילו אנשים קוראים תמחור, הם פשוט קוראים לזה תמחור, הם לא יודעים, הם לא מחלקים את זה לשתי חלקים, כמו שאתה עשית כן, עכשיו. הם גם לא יודעים לעשות את זה, כי זה לא שהם לא רק טועים בשם, הם טועים בפעולות של מה צריך לעשות. בדרך כלל הם או יזרקו איזה מחיר רנדומלי, או ילכו לפי מחיר שוק מסוים שנראה מהמם. להם ראוי. הם לא באמת ידעו כמה המוצר שירות יושב עליהם, והם לא מה זה יודעים אומר גם יושב מה עליהם? המקום שלהם, איך לתמחר? מבחינת עלויות. אה, אוקיי, זאת אומרת, אוקיי. גם אם נגיד אתה מוכר שירות, שאתה מוכר את הזמן שלך, זמן זה משאב. משאב מהמם. צריך לדעת לתמחר אותו, וככל שאתה יותר מותג ויותר מומחה, אז הפעולת המחרה תהיה בהתאם. כן, אוקיי. איפה מבחינתך נכנס העניין של, נקרא לזה מינוף דיגיטלי, זה משהו שאתה, איפה מבחינתך יש לו מקום? אני פחות בן אדם של מונחים מומצאים, מהמם. יותר בקטע של אם כבר לקחת את זה למקום שהוא יותר, נקרא לזה מקצועי, ומגיע ממקום שהוא מגובה בדברים. אתה מדבר על פרסום דיגיטלי? מה הכוונה מונחים מומצאים? מה, מינוף דיגיטלי? הכוונה כן. מינוף זה למכור את הידע שלך, קורסים, קורסים דיגיטליים. זה זה מוצר, מוצר בעסק. כן, אז מה השאלה? מה דעתי על הנושא הזה? זה מוצר שיש לו, הוא חלק מהאסטרטגיה בעצם, זה מוצר כניסה קטן גם, שאחריו אתה מוביל למוצר יותר גדול. לא בהכרח. בעיקרון זה המוצר שהוא נקרא לזה החלום הוורוד של כל עסק. למה? בכלכלה זה נקרא משהו שנקרא עלות שולית אפס. אתה מכיר את המונח הכלכלי הזה? עלות שולית אפס? לא. עלות שולית אפס, מה שזה אומר, זה אומר שייצרת את זה פעם אחת, ואתה יכול למכור את זה כמה וכמה פעמים, וזה, אותה עלות כבר שילמת אותה. זאת אומרת, אם נגיד נחזור לקוקה קולה שהם מוכרים בקבוק, הם צריכים עדיין לשנע אותו, צריכים לייצר אותו, את כל הדברים מהמם. האלה מההתחלה. בקורס דיגיטלי, once ייצרת אותו, אין לך חומר גלם שאתה צריך לייצר שוב. אתה יכול למכור אותו כמה שאתה רוצה. זאת אומרת, התקורות הקבועות שלו הם אפס. כן, אוקיי, מה שנשאר זה עלויות משתנות, שזה העלויות תקציב פרסום. פרסום. בדיוק. ולכן הם מוצרים שהרבה אנשים ניגשים למכור אותו, בתקווה שיהיה ארביטראז', יהיה מרחק בין עלות שאתה משלם על השיווק לבין העלות שזה קורה בפועל, כדי ליצור רווח. כן, היתרונות כולם מראיירים עליהם, זה ברור. איפה אתה רואה את זה נכנס? האם אתה חושב שכל עסק מתאים לו לבנות דבר כזה? באיזה קונסטלציה אתה כן חושב שעסק מתאים לו להגיע למצב שהוא מוכר קורסים, נקרא לזה ממנף את הידע שלו? אז אני אחלק את זה לשתיים, אני אחלק את זה מה שנקרא פעם ומה שנקרא עכשיו. פעם היה לזה מקום. מהמם. אוקיי? למה? כי פעם לא היה את כל מה שנקרא מודלי שפה ובינה מלאכותית ו-AI, ואת כל הידע בעולם מונגש לך בכמה שאלות, ובאמת ידע מסודר היה מצרך מבוקש, שהיה לו ביקוש מסוים. כיום, אם אנחנו מדברים על תאריך 9 לאפריל 2026, נכון לשעה 10:10 בבוקר, הידע הופך להיות מוצר צריכה זול. הוא נגיש, אפשר לסכם אותו, לאסוף אותו, להעביר אותו מניפולציות, להגיש אותו בצורה שהיא קצרה, ולכן ככל שמשהו הופך להיות יותר נגיש, הערך שלו יורד. אוקיי, הערך יורד אז אתה אומר בעצם לא יהיה לזה ביקוש, עדיף, כאילו מה, יורד ואז מה? תראה, עכשיו, פה זה מתחלק לשתיים. זה מתחלק מה קורה עכשיו, מה קרה בעבר, ומה, שוב אנחנו לא נביאים, אבל מה יכול לקרות בעתיד. עכשיו, מהמם. ככל שהדברים האלה הם יהיו יותר, יהיה להם יותר סטנדרטיזציה בכלים שאנחנו עובדים איתם, וכל בן אדם עובד איתם, אז ככה זה ייכנס ויהיה פחות מבוקש בקרב אוכלוסיות שונות.
היום למכור קורסים דיגיטליים בקרב אוכלוסיות B2B הופך להיות יותר מאתגר, לשוק הפרטי זה הופך להיות עדיין, זה עדיין בסדר, אבל ככל שיעבור הזמן גם שם זה יתחיל להיות יותר מאתגר. כן, כן, אוקיי. כאילו מה, כן, מס מרקט, שוק רחב זה הרבה יותר קל תמיד למכור לו מעסקים. נכון, כי בסופו של דבר, לא רק בגלל שיותר קל למכור להם, בגלל שהפתרונות שקורס דיגיטלי נותן למשהו מאוד ספציפי כמו סידור ארון, או איך מעצבים משהו מסוים, או משהו שמתאים לשוק הפרטי, מהמם. אה, הכניסה שלהם לעולמות ה-AI הם קצת יותר מאוחרים מאנשים שהם, נקרא לזה, יותר טכנולוגיים, יותר מאמצים את הכלים האלה, ולכן נכון לתאריך של היום זה יותר קל, ואני מאמין שככל שיעבור הזמן יהיה יותר קשה, עד לרמה של, נקרא לזה, של שחיקת הרווח לאפס. אוקיי, סבבה. אז יש את העולם של מה שדיברנו עליו כרגע, שנייה, שזה הקורסים, ויש להביא לידים, מכירות, שזה לא המרה ישירה במכירה של כמה מאות שקלים. אני עושה שנייה את ההפרדה, כי אני הרבה פעמים כותב, וגם אני חושב בפוסט האחרון כתבתי ספציפית על דפי מכירה, על קופי לדפי מכירה, ששם בעיניי מה שעושה את העבודה של אנשים קונים או לא, זה בעיקר העטיפה סביב מה שאתה מוכר, איך שאתה מציג את זה. נקרא לזה הקופי. כן, אבל הנה, זה נגיד נושא שאני לא מסכים איתך, אבל בוא נפרק את זה לגורמים, כי זה יהיה מעניין. אז אז אוקיי, קודם כל, בוא נדבר על דבר כזה, אתה קורא לה מרדים הפאנלים, נכון? יס. יאללה, בוא נשאל אותך, מה זה פאנל? פאנל זה בגדול רצף, זה בדרך כלל זה דף מכירה, דף נחיתה, כל דבר כזה, שנועד בסוף להמיר בסוף. פאנל יכול להיות הרבה מטרות, זה יכול להיות ליד מגנט, זה יכול להיות דף מכירה, זה יכול להיות השארת פרטים, זה יכול להיות ניוזלטר, זה פאנל. פאנל זה בעצם דף שאתה בונה במטרה להמיר בצד השני לכל פעולה שאתה רוצה. אוקיי, סבבה. תאשר אותי שנייה לשתף מסך. יש לך. אז בוא נדבר על הדבר הזה. זאת אומרת, אם נגיד אנחנו מסתכלים על הדבר הבא, איך היית אומר לי לצייר פאנל לראות עיניך? בעצם היית לוקח ועושה את הדבר הבא, היית לוקח משולש, כנראה הופך אותו, נכון? תקן אותי אם אני טועה, כן? אוקיי. איך הופכים אותו עם המערכת הזאת? description. נו, איך הופכים אותו? אוקיי, משולש, אוקיי, סבבה. שנייה, תן להפוך אותו. אני אהפוך אותו בסוף. הוא יהיה הפוך. אולי יש פה ממש משפך? אוקיי, אני לא מצליח להפוך אותו, אבל אוקיי, דמיין שהוא בינתיים נדמיין שהוא הפוך. בדיוק. עכשיו, לצורך הדוגמה, זה מה שאתה קורא לו פאנל, זאת אומרת משולש הפוך שיש לו בעצם מכניסים הרבה אנשים, קורא איתם דברים ובסוף יוצאים המרות. אמת נכון, או לא אמת? כן. יופי. עכשיו, אני שואל אותך בצורה האמיתית ביותר, אתה חושב שבעצם, בוא נקרא לזה מוצר כלשהו, מתי קורה במתכונת הזאתי, שאתה מסתכל על המשולש ההפוך, באיזה פרק זמן קורית פעולת ההמרה? שאלת השאלות. אני לא בטוח זה לא שזו... שאלת השאלות, זה דברים שהם ידועים. רגע, אתה מתכוון פעולת ההמרה הטכנית? מתי הבן אדם עושה את הפעולה של הקנייה או השארת פרטים? אתה עכשיו עושה פרסום, עושה דף נחיתה, מכירה, קרא לזה איך שאתה רוצה. בן מהמם. אדם נכנס לשם, הוא כן, צריך לבצע פעולת המרה מסוימת. אתה נכון. קורא לזה direct response או איך שתקרא זה לזה. לא אני, אני לא, זה לא המצאה לא, שלי direct response. זה... לא משנה. אוקיי. מי שחושב באותה אנקדוטה, מהמם. מנסים להשיג את אותה direct response. מהמם. עכשיו, אני שואל וטוען שמשפך בכלל לא נראה ככה, שזה לא נכון ושעובדתית הוא לא מתנהג ככה.
אוקיי, תסביר. יפה. משפך, אם אתה רוצה להסתכל על משפך בצורה מסוימת, אני הייתי מדמיין אותו בתור עיגול, שבתוך מהמם. העיגול הזה הוא שתי עיגולים, אתה יושב באמצע בתוך העיגול, ומקיף אותך עוד עיגול עם מסרים שונים ומגוונים. המסרים האלה, יש אנשים שקוראים לזה איידה או כל מיני דברים כאלה, awareness, interest, desire, action, אתה בטח מכיר את כל המונחים האלה, ואני טוען שלא משנה מה, אתה צריך שהמסרים האלה תמיד יהיו סביב הלקוח, אין לך שליטה במעבר שלו בין השלבים, ויותר מזה, גם הלקוח בעצמו לא יודע באיזה שלב הוא נמצא. אתה אתה יכול מדבר על להזדהות עם זה? המסרים מחוץ לפאנל, נכון? כרגע מחוץ לפאנל, אתה יודע מה? גם בתוך הפאנל. בתוך הפאנל אתה מהנדס את זה בצורה ליניארית, למה שם אתה לא יודע איפה הוא נמצא? יופי. עכשיו, זאת הנחת רווחה שהיא לא נכונה. אז מבחינתך, כל מי שנכנס כביכול לפאנל, נכון שיש לו רק אופציה לגלילה אנכית, אוקיי? אבל אתה לוקח מצב אוטופי מסוים, שהוא לא נכון במציאות, שהבן אדם נכנס, עושה, הוא ברור כותרת שלא. משנה, לא, ברור הוא זה, שלא. לא, לא, זה לא קורה ככה, אני רואה הקלטות מסך, אנשים לא קוראים ככה. בדף, לא יופי. מתנהגים עכשיו, ככה. איפה אתה רואה את ההקלטות מסך שלך? קלריטי, קלריטי? כן. עכשיו, האם יצא לך לראות, אני לא בטוח אם יש את זה בקלאריטי או רק ביאנדקס מטריקה, צריך לעבוד עם יאנדקס מטריקה? לא. לא. יפה. מה ההבדל בין קלאריטי ליאנדקס מטריקה? זאת אומרת, בוא ניקח את הדברים האלה, וזה אני מזמין אותך לראות בפאנלים שלך. אוקיי. ביאנדקס מטריקה, ברגע שנכנס יוזר X, הם מצמידים לו קוד, מהמם. שהוא אותו יוזר X. ואז הם מראים לא את ההתנהגות שלו בצורה של פעם אחת וסשן אחד, הם מראים את כל הרצף ההתנהגויות שלו בתוך העמוד נחיתה. זה אומר שאם הוא נכנס כמה פעמים, הם מראים לי יוזר אחד נכנס 7 פעמים לדף, וכל פעם מתנהג שונה. נכון, אותו מדהים, יוזר. מדהים. עכשיו, מה שקורה במקרה שכזה, אתה מקבל תמונה יותר מלאה של איזה חלקים הוא יתעכב עליהם כל פעם בנוסף למה שאתה רצית להעביר את המידע. עכשיו, אם את זה אתה לא מנתח, השאלה היא כזאת, על פי סשן אחד מתוך 7, 8, 9, 10, לבוא ולהסתכל על הסשן האחרון ולהגיד הבן אדם נכנס והמיר, האם זה מחשבה נכונה או לא נכונה. בגדול, יש לי את האחוזי המרה שאני רוצה להביא מהדף. אם הדף עומד על אבל זה בין גם לא נכון. אחוזי למה? המרה, כי אתה יכול להסתכל על לצורך העניין על ממוצע של סשן מסוים, אוקיי? ולא להסתכל על זה כגורף. כי לא כל האנשים מתנהגים אותו דבר, וגם לא כל האנשים, כל המרה נולדה שווה. כי מה לצורך הכוונה? העניין, אני אסביר את הנושא הזה. האם בן אדם שהוא נקרא לזה קל דעת, נכנס למגנט לידים X מסוים, השאיר פרטים, לא קרה כלום כי הוא ראה את המילה חינם איפשהו, אוקיי? הוא שווה ערך לבן אדם שנכנס 7 פעמים, עבר על כל סקשן והמיר. לא. אז איך אתה יכול להסתכל על זה בצורה של 6%? ואם כולם מתנהגים אצלך בצורה של הסינריו הראשון ולא בסינריו השני, אתה צריך אוקיי, לעשות שינויים לרעה. אז אני... האם CTR או יחס הקלקה או שיעור הקלקה, האם הם נולדו שווים גם? כי הרבה אנשים אומרים, וואה, קופי והקריאייטיב מושך, והצלחתי להביא CTR של 3, האם זה טוב? אוקיי, אז אני אחלק את זה לכמה חלקים. לכל שלב בפאנל יש מטרה, והמטרה הסופית בסוף זה המכירה בקצה. זה לא שאם הדף נכון. עמד על 30% המרה, אני יכול לכתוב לו סרטון בחינם ואז לריב איתו בטלפון. כאילו זה... יחס המרה הוא לא קדוש בפני עצמו, הוא לא עומד בפני עצמו. בדיוק. הוא משרת. יחס המרה הוא משרת פה כלי באיזה מערכת. העניין הוא, אם אני מסתכל שנייה על דף מכירה נגיד, ששם המטרה שלי, למכור לכמה שיותר אנשים בצורה רוחבית, ואז משם למכור לאנשים, נגיד באפסל. לא, זה גם לא נכון. מה לא נכון? הכי פשוט בעולם.
לצורך העניין, גם ניקח את הדף מכירה הזה, אוקיי? הרי אנחנו מבינים, וגם אתה אמרת שאמור להיות מוצרי המשך, נכון? כן, זה נכון. יפה. עכשיו, אם מכרת לשתי סוגי אנשים, אחד לא פתח בכלל והשני פתח ואהב, האם הם אותה המרה? נכון, הם לא אותה המרה, המרה היא המרה, ההמשך של הפעולה לא יהיה זהה, זה העניין הוא לא אותה שגם, המרה. אבל זה גם ההמרה חלק היא לא אותה המרה. מהאסטרטגיה פה, כי פה כשאני מוכר קורס, אני מוכר בצורה כאילו אגרסיבית לכולם. אני לא מסנן, כי זה קורס שהוא קנה והוא איתו, ואם הוא רוצה החזר הוא יקבל. את האנשים שאני עובד איתם בצמוד, בפרימיום, שם אני ארצה לסנן אותם, אני לא אקבל את כולם. אבל אז למה לא בפרונט, לסנן אותם כבר בשלב ההמרה? כי הפרונט, א', אני מייצר איתו רווח שאני מוכר להרבה אנשים, ואני לא מייצר... בהכרח. הרבה פעמים וגם ברוב המקרים, אתה לא מצליח לייצר רווח ממוצרים כאלה. תלוי במה, אפשר לייצר, זה מאוד תלוי בסמכות שלך, בכמה קהל יש לך, באיזה נישה אתה, נכון, בהמון גורמים שהם לא הפאנל. הפאנל, הוא בסך הכל מהנדס את המוניטין שלך, את מי שאתה, כאילו, הוא אורז את מי שאתה, הוא לא ממציא פה איזה משהו יש מאין וגורם לדברים להתפוצץ. זה לפעמים, זה היה נראה לי הרושם שאתה חושב, שכאילו, אני חושב שמילים עושים פה הכל. המילים הם בסך זה הכל... שהמילים לא עושים פה הכל, זה ברור שאני לא חושב ככה, זה כבר הספקת להבין את זה. המילים מאוד תורמות, אני מאוד בעד מילים, אבל אני אומר, אם לך יש אחריות מסוימת לדאוג, והמטרה היא להביא מחירה, שהמחירה תהפוך לעוד מחירה אחרי זה, מהמם. האם יש לך אחריות של סינון כן או לא? יש לי אחריות של סינון, תלוי באיזה שלב. בשלב השני, באפסל, יהיה לי סינון, בשיחות מכירה. אחרי שהבן אדם קנה משהו. אז זה לא נכון. אני גם אסביר לך למה זה לא נכון. כי שוב, וזה דיברתי איתך על הנושא של הבנה בעסקים. עכשיו בוא אני אסביר לך משהו. יצא לך לנהל מוקד מכירות? לא. לדעתך מוקד מכירות עולה כסף? אני עבדתי בכמה מוקדים, אני בטוח שכן. יופי. אז אם אתה הבאת לידים או מכירות שאחרי זה מטפלים בהם ורבים איתם במכירות, מהמם. האם אתה מפסיד מזה כסף? כן. אז למה אתה רוצה לעשות את זה? אני לא רוצה להביא אנשים שרבים איתם במכירות. אתה הפוך. אמרת את זה. לא, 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 אז אני... מה פתאום? זה הדבר האחרון שאני רוצה להביא לבן אדם זה לידים שהוא יריב איתם במכירות. אני מתכוון אז שאם אני... תתקן את עצמך, כי זה בדיוק משהו שאתה אמרת. אני אדייק, אני אדייק. אני בפרונט נקרא לזה, בקורס, אני מוכר לכל מי שקונה בעצם, אין לי שליטה על זה, אני פשוט מוכר, יש לך שליטה על זה, ברור שיש לך שליטה על זה. כותב דף במטרה למכור בצורה רוחבית, אני לא מתכוון לסנן שם, זה הכוונה. אז אם נגיד זה המטרה לא לעשות כסף מהקורס, ואחרי זה מתקשרים אליהם, אז הם מתקשרים לאנשים שלא אמורים להיות שם. אז הם מבזבזים ומפסידים כסף. אז לא מתקשרים לכולם, יש את האנשים שקנו את הקורס, אחרי הקורס, או שאני מוכר לו משהו קטן באפסל, איזה קורס דיגיטלי, אחרי כן, אתה גם קופץ לו ברימרקטינג עם הצעת המשך, או במיילים באו לו עם הצעת המשך, ומי שמשאיר פרטים זה בדרך כלל 10% ממי שקנה, זה אנשים שרוצים להתקדם להצעות פרימיום. כי הרבה אנשים שקונים קורסים הם לא מחפשים את ההצעות הגדולות, הם רוצים מוצר בכמה מאות שקלים. זה פשוט דרך להכניס הרבה אנשים, ובהמשך לברור את מי שרוצה להמשיך הלאה, את הפרימיום. אני לא מתקשר לכל מי שקנה, זה בזבוז זמן של כולם. אז למי אתה מתקשר? למי שאחרי שקנה מי ש... אמר, מי ש... היי, אני פה, אני רוצה הוא להמשיך. לא אמר, הוא משאיר פרטים לתוכנית המשך, בונים לו הצעת המשך. הוא משאיר פרטים, סבבה. אז בעצם זה לקחת ריזיקה מסוימת, לפי חוק המספרים, שיהיו אנשים שיתעניינו בתוכנית המשך. אמ, זה יחס, אתה בודק את זה, מה זה אומר ריזיקה? אתה בודק בשטח, האם אנשים התעניינו, כמה התעניינו, מה האחוז שהשאירו פרטים, למה אתה קורא לזה ריזיקה? לא, כי זה ריזיקה שאתה, כמובן שאתה בודק אותה ומנסה לקחת את זה, אבל אתה לוקח פה צ'אנס שאנשים מהקורס הזה ירצו אולי לקנות את התוכנית המלאה, לא? זה בדרך כלל, נכון, זה אנשים שרוצים, יש מתוכם עכשיו כאלה אני שרוצים. אשאל אותך שאלה הפוך על הפוך. איפה הערך שהבן אדם מקבל יותר גדול? בתוכנית המלאה או בקורס הקטן? בתוכנית.
עכשיו, אז השאלה שלי היא בעצם, אז למה לא למכור לו ישר את התוכנית, אם הערך הוא יותר גדול? כי לפעמים זה צעד ושתיים, אני גדול אקשה מדי. עליך עוד שנייה, ואני אקשה עליך, אוקיי. והאם לדעתך יכול להיות אופציה שהמחירה הקטנה לפני הגדולה הורסת את המחירה הגדולה? אוקיי, אז שאני לך על הראשון. כשאתה נותן לבן אדם הצעה קטנה, לפעמים הרבה יותר קל לבן אדם, אני גם מסתכל על עצמי, אנשים שקניתי מהם מוצרים גדולים, היה נוח לי שנייה לבדוק את המים עם מוצר קטן, עם משהו קטן שהוא מוכר לפני שהלכתי לדבר הגדול, לפני לאלפי סלש עשרות אלפי, אתה רוצה שנייה להבין מי הבן אדם, לפעמים לקנות קורס אחד או שתיים או ארבע, זה מאוד עוזר לך, לבוא עם ביטחון לגבי הבן אדם. אז אה, רגע, שנייה, לפני זה בוא נדבר נתונים. כמה מהקורסים הדיגיטליים שנמכרים לא נפתחים בכלל, או נפתחים אחרי תקופה מאוד מאוד ארוכה? 50 או במידה 50, אני אפילו הייתי אומר רוב, אבל בוא נלך על 50% שלא נפתחים. יופי, 50% לא נפתחים. זורם איתך, אני חושב שיותר, אבל יש סבבה. מצב. 50%. עכשיו בוא ניקח את רמת השריפה שאתה מגיע, אנחנו חיים במדינה קטנה. מהמם. עכשיו 50% לא פתחו את הקורס של נתן וקנו אותו. גרמת להם באמצעות המילים המדויקות שלך לקנות את הקורס הדיגיטלי הזה והם לא פתחו אותו. מה אותם 50% חושבים על נתן? עליי הם לא חושבים כלום, הם לא פתחו את הקורס. באמת? לא חושבים כלום עליך, הם כזה אחלה נתן שבעולם. זהו, זה המחשבות שלהם עליך. מה אתה חושב על בן אדם שקנית ממנו קורס ולא פתחת אותו? שהוא חושב שהוא בזבז כסף. הוא חושב שהוא בזבז כסף? ברור. עכשיו אני אשאל לך עוד שאלה. האם אחריות של מי שמוכר שירות או מוצר לגרום לך להשתמש בשירות או במוצר? כן. יופי. זאת אומרת, כנראה, או אולי לא, או אולי כן, היה פה מוצר שלא נבנה כמו שצריך, כי הוא לא גרם לבן אדם להשתמש בו. זה סוג של חתול בשק, כי כשאתה מוכר לי קורס, עד שלא תשתמש בו לא תדע. עד שלא תפתח אותו נכון? לפחות. יפה. אז זאת אומרת, עכשיו, בתור היזם ובעל העסק, היית יכול לגרום לזה שיותר אנשים יפתחו אותו? יש דרכים לעשות איזה רצף מיילים אחרי הקנייה, או לקפוץ להם עם עדויות בממומן, אפשר להגביר פתיחה, בהחלט. יפה. ובכמה מקרים שעבדת עליהם זה קרה? יש אחוזי פתיחה, אני חושב באזור ה-50% רוחבי, שאין לי גם כל כך שליטה, למרות הפעולות שאני עושה. בסוף יש הרבה אנשים שמקבלים לא שאלתי את דופמין. השאלה הזאת. שאלתי כמה מהלכים כאלה עשית של מכירת קורס דיגיטלי, שעשית מסע אחרי רכישה, ולבדוק כמה אותם האנשים משתמשים וצורכים את הקורס לאחר מכן. בדרך כלל המסע זה רצף מיילים שיפתחו את הקורס, סוג של למכור להם שוב למה לפתוח את הקורס, כי לפעמים סתם קונים בקנייה אימפולסיבית, ואחרי כן להניע אותם להצעת המשך. אז תמיד יש רצף של מיילים שמחמם אותם על לקנות, לפתוח, ואז מציע להם את ההצעת המשך, שזה אז הליווי. מה שאתה אומר זה 50% אחרי שכבר שכנעת אותם לפתוח את הקורס. כן? יופי. אז אתה לא חושב שאותם 50% שלא פתחו בכלל את הקורס, שהם יכול להיות מאוד רלוונטיים, כי הם אמרו לך, היי נתן, יש לי קשר למה שאתה מוכר, מהמם. לא שרפת אותם כי הם לא יקנו ממך יותר מעולם? מה זה אומר לא שרפת אותה? מה האסטרטגיה השנייה? בוא נדבר על משהו מסוים. האם אתה חושב שמכירה היא עזרה? מכירה היא עזרה? כן? נכון? אתה רוצה, יש למישהו בעיה מסוימת. אתה רוצה כן. לפתור לו אותה, נכון? יס. אז אתה בא בגישה מסוימת, שאני לא יודע אם אני אעזור לו או לא, אבל יש לי פתרון יותר טוב בשבילו, אבל עד שהוא יקנה את הפתרון, אני בעצם סתם אשחק משחקים עד שאני באמת אעזור לו. אני שואל, אוקיי. אם מכירה זה עזרה, למה בעצם לא להביא את המוצר שהיא באמת יעזור לו? זה אחד. מהמם. ושתיים, הרי אתה רוצה לעזור, אז אתה מראש נותן משהו שלא באמת יעזור. למה?
אוקיי, סבבה. שתי דברים. א', אני מתייחס תמיד לנקודת פתיחה של הבן אדם, ואני לוקח בחשבון, שוב, יכול להיות שאצלך זה שונה, בדרך כלל אנשים שאני עובד איתם, רוב האנשים לא אוהבים למכור. זה בדרך כלל המצב. לא אוהבים למכור, לא מתים על מכירות. צריכים למכור, אז לא, אני לא, יכול להגיד גם, לא אוהבים. אתה לא אוהב למכור, אתה לא רוצה למכור, סגור את העסק, באמת. רגע, שנייה, אז אני רגע מסביר את הצד שלי, ברור שאפשר להגיד לו את זה. אבל הוא לא אוהב למכור. עכשיו שהוא לא אוהב למכור, יש לו שתי אופציות. או שאני מביא לו לידים להרים אליהם שיחות טלפון, והרבה פעמים קשה למכור להם, כי הוא לא איש מכירות מדופלם. כשאני בונה לו את המוצר עם הצעות, סליחה. כן, מה זה לא... תראה, בגדול, מכירה, תלוי מה אתה מוכר, היא צריכה לבוא ממקום של הסבר מקצועי למה אני הפתרון. זאת אומרת, זה צריך לעלות בקנה אחד עם ההיגיון, ולא שיחת מכירה כמכירה. לצורך העניין, כשאני עושה שיחות מכירה, אני לא מגיע ואני עושה כאילו, אוקיי, רק היום במקום הזה, אז אתה מקבל את המחיר. לא, השיחה שלי לא מתנהלת ככה. היי, קוראים לי רועי, הנה ערך שאתה כבר מקבל בשיחה, הנה רמת המקצועיות שלי, הנה מה אני עושה, הנה איך אני יכול לתרום לך. זה אחד, הדבר הזה שאני נותן יעזור לך בזה, זה יעזור לך בזה. בוא נסתכל על הדברים. זו שיחה שהיא מקצועית. אז אני אומר, אנשי מכירות שהם מוכרים, אם אנחנו כבר מדברים על תחומי מומחיות, המטרה היא לא באמת לבוא ולעשות מכירה, אלא להסביר איך אני יכול לטפל בבעיה שלך, ולמה זה שווה לך לטפל אצלי. אין פה ברור. אקט מכירתי שהוא יותר מדי, אז השאלה שלי היא למה ללכת סחור סחור במוצרים בינוניים שלא עוזרים ושורפים יותר קהל יעד רלוונטי, מאשר לבוא ולפעול בצורה מסוימת שהיא ישר מביאה את הפתרון. אוקיי, אז אתה אומר מוצרים שבנויים לא טוב, סחור סחור זה לא נכון, כי זה מוצרים שבאמת עוזרים. זה אם בן אדם רואה את המוצר, המטרה היא לעזור. אם הוא עובר את המוצר, הוא מצליח להשיג את הסיבה שבגללה הוא קנה אותו. זה מוצרים טובים, זה לא חרטא. יש ידע, זה מומחה שצבר קילומטראז' בשטח הרבה מאוד שנים, והיום יש לו ידע מזוקק אחרי הרבה זמן שהוא עבד בתחום, שהוא יודע לתת לך בתמציתיות את מה שאתה צריך. הקורס בנוי בצורה שהוא יעזור לך. האם כל מי שקונה, גם קונה אחרי כן, מיישם הכל? האם יש 100% הצלחה? לא. בקורסים, לא, אף אחד אין 100% אז הצלחה, בקורסים זה מראש ברור. זה בא עם נקודת פתיחה של 50% לא פותחים, זה פחות או יותר מה שקורה בשוק, אנשים גם מראש שמים 100, 200, 300 שקל, הם מראש שמו סכום קטן, הוא מראש נתן להם הצעה מאוד שווה, שם זה אז מתנגש. השאלה, אז יפה, אז השאלה פה, האם אותו הבן אדם ששמת את אותו 200 שקל בקלות דעת ולא יקנה ממך יותר כנראה בחיים, כי הוא הבין שהוא לא ישתמש בזה, האם בצורה אחרת היית יכול להוביל אותו למקום שאתה כן יכול לעזור לו יותר? זה שאלות שאני לא יודע לענות עליהן. אני אז יודע אני שהיא... כן, אז אני אסביר לך. אוקיי. יפה. אם נגיד היית בודק ביאנדקס מטריקה או כלים שנותנים לך מעקב אחרי לקוח, ואני אתן לך מהמם, משפטים מאוד מאוד קשים. בתור בן אדם שיודע למכור את הקורסים הדיגיטליים, מהמם. בצורה מסוימת, אתה גם יודע למכור את הישר מוצרים שבאמת יש בהם ערך. ועוד מעט אני אספר לך סיפור. זאת אומרת, הכמות פעמים לרכישת אמון שהיית רואה בכניסה לקורס דיגיטלי, זה כנראה כמעט אותו כמות הפעלים שהיית רואה על מוצר שעולה עשרות אלפי שקלים. מבחינת הכניסה וחיזוק האמון עד הרכישה. עכשיו, רגע, אני אתה אוסיף מתכוון שזה אותה פעולה בעצם, מבחינת כמות אמון שצריך לרכוש, בין כן, 200 שקל לבין 10,000? כן, ויותר מאיפה? מזה, על סמך מה אתה אומר את זה? אז אני אומר את זה על סמך המון ניסויים שעשיתי בתחומים האלה, והרבה אנשים שהעברתי אותם למודל הזה, שזה הצדיק את עצמו בכל צורה, וגם אני ספציפית עשיתי את המחקר ואת הניסוי הזה בעצמי. אוקיי, אני גם אתן לך את הדוגמה אם אתה רוצה. ואני יכול להגיד לך בצורה גורפת, שהיה לי מנוי במוצר, הוא עדיין קיים, אפשר לקנות אותו, כן? זה נקרא מרקטינג פרו, שזה מהמם. המון מהתוכן שלי, המון במנוי חודשי של לדעתי 150 פלוס מע"מ, שאני נותן שם המון ערך בצורה מטורפת בכלום כסף, אוקיי?
וגיליתי בתור מישהו שיושב ובודק נתונים ואת כל הדברים האלה, שיותר קל למכור את התוכנית פרימיום מאשר את התוכנית הזאת. כי הכסף הוא לא פקטור שפה אתה מאמין בלב שלם שאתה מצליח לתת לו את הפתרון הטוב ביותר. כי פה, לצורך העניין מדברים על עסקים, שאני המטרה שלי זה לקחת אנשים, אנשי שיווק, פרסום, קופירייטרים, כל הדברים האלה, ולהביא אותם למצב של פתיחת עסק מצליח בתחום. אם אני נותן לך שוב רק ידע, בלי בעיטה בתחת, בלי ליווי, בלי את כל הדברים האלה, זה קשה להצדיק את זה כמו שאתה מביא את כל שאר הדברים. ואני יכול להגיד לך שהשיחות מכירה שלי אישית, שאני בדקתי את זה בצורה אישית, ואני יודע למכור טוב, היה לי הרבה יותר קל למכור את המוצר היקר. ויותר מזה, אגב, המוצר היקר היה יותר נמכר, כי הערך בסוף, שוב, המחיר זה עניין של ערך. ומה אני מקבל? פלוס איזה early adapters שהם קלי דעת וקונים כל מה שצץ. וכמובן מיתוג, זאת אומרת, אם הבן אדם הוא יותר מוכר והכל, יש לו רמת אמון יותר גבוהה, אז הוא כנראה יותר ימכור. עכשיו, אוקיי. אם אתה לוקח את הזמן, מאמץ, את השריפת לקוחות פוטנציאליים שאתה שורף ואת הכל, השאלה, האם זה מחזיק מים לאורך זמן, שזה מבחן העסקים, והאם אתה מכיר דוגמה למישהו שפועל בתצורה שלך, של קורסים דיגיטליים וזה, שהוא עובד ככה במתכונת הזאת מעל ל3 שנים. יש לך דוגמה כזאת בראש? מעל ל3 שנים לא. מעל 3 שנים לא. אני שנתיים אני מלווה אנשים פחות או יותר סביב קורס דיגיטליים. אני רואה אנשים ששנים רצים עם המודל הזה, וקורסים זה רק השער כניסה. שוב, יש אנשים שגם רצים עם עסק, יש להם 5 קורסים שונים, ואחרי כן יש להם את ההצעת המשך. הם אף פעם לא נשענים על זה. אני רוצה אבל שנייה לחזור איתך, אמרת פה טענה ש... שצריך להתעכב עליה, שממה שאתה רואה יותר קל לך למכור. אתה יודע, אולי אתה זה לא דוגמה, אני אנסה שנייה להבין על אנשים שאתה בואו עובד ניקח איתם, את זה לעולם האמיתי, מלווה. בכיף. מה? כן, כן, בעולם האמיתי, שיותר קל לאנשים למכור פרימיום על הפעם הראשונה, מאשר לבנות פה איזה הצעה יותר קטנה לפני. אז אני אחדד את הטענה. הטענה שלי היא למכור, הטענה שלי שהמחיר לא רלוונטי בכלל, כל עוד המוצר שאתה נותן הוא עם ערך גבוה. אוקיי, למה לא רלוונטי בכלל? כי הוא לא רלוונטי, בשום בנ- צורה. אתה רואה בן אדם, לצורך הדוגמה, שמבין את הערך שהוא משלם עבור משהו, זה יכול להיות גם מוצר, גם שירות. מהמם. בסוף, החסם שלו לקנות דברים, הוא לא בגלל המחיר, הוא האם הבנתי מה הערך שאני מקבל או לא הבנתי מה הערך שאני מקבל. עכשיו, ברגע שאתה מוריד את החסם של המחיר, ופה נכנס גם הנושא של הגאונות בתמחור והמחרה. הרי מהמם. בסופו של דבר, הגאונות בתמחור והמחרה, נגיד של קורסים דיגיטליים, איפה הסוויט ספוט שבן אדם יקנה, אבל זה יקב לו מספיק בכיס כדי שהוא יפתח. זה דמי רצינות. עכשיו, אנשים לא מייחסים לזה חשיבות של האם זה מספיק כואב לי לוותר על זה כדי לא לקנות, או לא כואב לי בכלל. עכשיו, יכול להיות שאם נגיד היית במקום 300 שקל מוכר את הקורס הדיגיטלי, היית מוכר אותו ב-700 שקל, יכול להיות שמ-50% פתיחה היית מגיע ל-70% פתיחה, כי הכאב הוא יותר כאב, והיה משרת את כל הפאנל. פה נכנס תמחור והמחרה שהיא חכמה. עכשיו, מה שאני אומר זה שברגע שיש ערך מסוים שקל להעביר אותו על השולחן בצורה מלאה, הרבה יותר קל למכור אותו. עכשיו, ככל שעובר הזמן, אנחנו מבינים שקורסים דיגיטליים או ידע בכלל הופך להיות מוצר צריכה יותר זול, כי הוא נגיש. ולכן אני חושב שבלי לתת את הליבה בעצם שנותנת פתרון A to Z, הוא בזבוז זמן, משאבים וכסף.
שהליבה זה השירות בעצם. קרא לזה פרימיום, קרא לזה איך שאתה רוצה, אני מסתכל על זה כמוצר העיקרי. אוקיי, אוקיי, הבנתי. איפה בעיניך נכנס המקום של, אני קורא לזה פאנל, אבל להעביר את הבן אדם שאלה נקודות מדהימה, עד שהוא קונה. שאלה מדהימה. אז אם אנחנו מסתכלים לצורך העניין על דף נחיתה או דף מכירה, שאמרת שהדף שלי בינוני ואני לא יודע לכתוב וכאלה, בעצם המטרה שלי בתוך הדף זה אחד, להכניס כמה שיותר נגיעות, כי אני יודע שאנשים סורקים ולא קוראים. עכשיו, ככל שהדף ארוך, אז שייכנסו 7, 10 פעמים, 20 פעמים, לא אכפת לי. אוקיי. שיקראו ויבינו מה אני מוכר להם בכלל. מהמם. וכחלק מזה, להקיף אותם במסרים כדי לבנות אמון ומותג. עכשיו, ככל שאתה בונה יותר אמון ומותג סביב אותם האנשים, הסבירות שהם יקנו או יאמינו בדברים שאתה אומר לך הם יותר גבוהים. כי הם מבינים שאתה לא מדבר שטויות. הם מבינים שיש דברים בגו, זאת אומרת, הם לא סתם ננסה אותו, לא ננסה אותו, המחיר no brainer. כשהבן אדם בא אליך, הוא בא עם יראת כבוד. עכשיו, כשאני יושב בשיחות מחירה, אני יושב בשיחות מחירה עם אנשים שאומרים לי, וואלה אחי, מתרגש לדבר איתך, אני עוקב אחריך כבר שנתיים, ומאוד אוהב את מה שאתה עושה, ובאתי לבדוק האם הדבר הזה מתאים בשבילי או לא. למה? כי אני מחזק את האמון מולו בצורה שמקיפה אותו ונותנת לו את כל מה שהוא צריך. היי אני פה, היי יש לי את המוצר הזה שיכול להיות יתאים לך, יכול להיות שלא, מהמם. ותיקח את הגישות שלי ואת מה שאני חושב ותלגום כל פעם קצת, ופעם תלגום לצורך העניין סרטון ביוטיוב ארוך, ופעם תלגום איזה שורט, ופעם תלגום איזה פוסט, ופעם תלגום איזה ציטוט או מישהו שכתב עליי תגובה. עכשיו, כל המקשה הזאת היא בעצם קורית בצורה מאוד מבוזרת ברחבי הרשת או ברחבי העולם האמיתי, אוקיי? שבסופו של דבר, ברגע שהבן אדם מרגיש שהוא מוכן, הרי מכירה זה בסוף המון עניין של טיימינג גם, שהוא גם לא תלויים תמיד בדבר הזה, כן. אנחנו רוצים לגרום לבן אדם שברגע שהוא צריך משהו, אנחנו הדבר הראשון שנעלה לו בראש, בהתאמה לקטגוריה. זה נקרא זמינות מנטלית. עוד עכשיו, פעם למה תחזור על מה זה, על המשפט האחרון? זמינות מנטלית? זה מהמם. אומר שהבן אדם נזכר בנו ובקטגוריה שלנו אוקיי. כל פעם שהוא צריך משהו בנושא הזה. זאת אומרת, הרבה פעמים אני שואל, אני אשאל גם אותך את השאלה, איפה אנשים מחפשים? מה המנוע חיפוש הראשון שאנחנו מחפשים בו? היום זה GPT. אז זה לא נכון. מנוע ראשון חיפוש שאתה מחפש בו זה בראש שלך. אתה אוקיי. מחפש בראש לפני שאתה מחפש ב-GPT ולפני בגוגל. זאת כן. אומרת, אם נגיד עכשיו מישהו יושב בבית שלו ויש לו נזילה, אוקיי? לפני שהוא ילך לגוגל, הוא יגיד, מי האינסטלטור האחרון שהבאתי, או האם יש לי אינסטלטור בטלפון, או האם השכן שלי הוא אינסטלטור, או דוד שלי. זה המנוע החיפוש הראשון. עכשיו, אם אתה מצליח להגיע לאנשים עוד לפני ה-GPT שהם במנוע היית פה, אתה מנצח את המשחק עוד לפני שבן אדם פתח מחשב. אוקיי, להיות השם שעולה אוטומטית לאנשים. זה מיתוג, זה מותג. זאת אומרת, אם נגיד הצלחת להגיד רועי ריבק שווה שיווק, ושאתה צריך שיווק אתה מגיע לרועי ריבק, אתה מנצח את המשחק. מהמם. אוקיי. ואתה מבין שהדירקט ריספונס פה הופך להיות יחסית מיותר. כי אתה זהו. לא צריך את הדף נחיתה, שניתחת את העמוד שלי, אמרת, יש לבן אדם הזה ביצים, שהוא רק רשם מה יש בספר והוא מוכר את הספר מפה, אבל זה לא ביצים. הספר הזה רץ לאנשים נטו ברימרקטינג שמכירים אותי. אני לא צריך להגיד להם, היי, אני רואה מה תקבלו. הם כבר פיתחו איזה פרסונה שיושבת על הדברים, מהמם. ואם הספר מתאים להם, הם יקנו. אוקיי. שדרך אגב, זה מוצר חדירה שאני מצליח להיות כבר רווחי עליו. כי הרעיון פה של ההנאה הוא בבניית הברנד שלי, ופה אני פשוט מראה להם את מרכולתי. אוקיי, מעניין אותי לשאול על זה, אבל לפני כן, האם בכל מה שתיארת פה, כל התהליך שאתה מייצר בראש של הבן אדם, שזה יכול להיות במיליון וריאציות שונות שהוא יקבל את זה,
עד כמה אתה שולט בתהליך, ועד כמה, מה אחוז השליטה שלך שם, אם בכלל? 100%. אתה 100% שולט בזה? 100%. 100% שולט בזה. עכשיו אני אסביר איך זה נעשה בצורה אסטרטגית, אוקיי? בצורה אסטרטגית, כשאתה בונה אסטרטגיה לעסק, אוקיי? אתה מחפש לראות את המצב שלו לעומת השוק, ואתה מכתיב מה אתה רוצה שיגידו עליך, אוקיי? אני אסביר את הנושא הזה בדוגמה. איך אתה מכתיב שוק, ואיך אתה אומר מה שיגידו עליך, והכל תלוי במה שנקרא בסדן ובפטיש שיש לך, ואיך אתה מרביץ בו חזק כדי להטמיע את המסרים. אוקיי. עכשיו, בוא נדבר על מסטיק אורביט, מכיר את המותג? מה יס. מסטיק אורביט אומרים על עצמם? תענוג למנוע עששת. יפה, וגם מורידים את רמת החומציות בפה, נכון? תענוג למנוע עששת, מורידים את רמת החומציות בפה, ועל זה הם משחקים. עכשיו, אני לא יודע אם ידעת את זה או לא, אבל כל מה שאתה לועס מוריד את רמת החומציות בפה. גם אם תיקח נייר, תלעס אותו, הוא מוריד את הרמת חומציות בדיוק כמו מסטיק אורביט, נכון? לא יודע אם ידעת את זה או לא, כן, אבל שמעתי. זה נכון. כן. מה זה אומר בפועל? זה אומר בפועל, זה שהם רצו להיכנס בצורה מסוימת, ואמרו את זה על עצמם. עכשיו, בן אדם שמטמיעים לו מסרים כאלה בראש, בסופו של דבר, מתנהג בצורה הזאת כי זה כבר טבוע לו בראש. עכשיו אני אתן לך עוד דוגמה. תן לי שם בישראל או בעולם שאומרים שזה רכב אמין. זרוק את הראשון שעולה לך בראש. טויוטה? טויוטה. יופי. למה? כי הם אומרים את זה על עצמם, הם הטמיעו לנו את זה. עכשיו בדקתי, ותבדוק אותי, מי הרכבים שיש להם הכי הרבה ריקולים לתקלות? טויוטה. טויוטה. אבל למה אתה עכשיו שלפת מהראש שלך בשנייה טויוטה? כי זה מה שרצו שתעשה. עכשיו, האם לי יש שליטה במה אנשים יחשבו עליי או מה הם ידעו עליי? בוודאי. אני דואג לזה, אבל אני דואג לזה בצורה מבוזרת, בצורה שתתקוף מכל כיוון. אני לא חושב שיש איזה פאנל מסוים שאנשים עוברים, הם צוללים מהפודקאסט, עוברים לאינסטגרם, עוברים אולי קונים את הספר, אולי פה, אולי שם, אבל הם מפתחים דמות או פרסונה בהתאמה למה שאני רציתי שהם ידעו עליי. אוקיי, אז יש, נקרא לזה את האסטרטגיה שאתה אומר שאתה מבין מה הם צריכים לראות בשביל לחשוב עליך בקצה ריבאק יופי, ושיווק. הגענו להמשך. עכשיו, לצורך העניין, מפה נולד המסר המרכזי שלנו. מה אנחנו רוצים שיחשבו עלינו? ג'ילט, the best a man can get. אפל, think different. קוקה קולה, טעם החיים. מה אנחנו רוצים להגיד פה? ברגע שזיקקנו את כל האסטרטגיה, את מה שהאנשים המתחרים עושים, מה שהקהל צריך, הכל, פטיש, להתחיל לדפוק. כל מסר שיוצא מהארגון צריך להיות תואם את האסטרטגיה, את המסר ואת השפה שלו. עוד מעט ניגע בזה בקופי, צריך להיות תואם את המסר שאנחנו עושים, ואת האסטרטגיה ואת השורה. ברגע שהצלחנו פה, וזרקנו המון פיסות מידע, הרי אנשים סורקים, הם לא... וזה קרה המון פעמים, אז אנחנו מתחילים לאנשים להגיד, או לחשוב, את מה שאנחנו רצינו שהם יגידו או יחשבו. זה כמו שאני אשאל אותך, וואי אחי, יש לי קסקסים, איזה שמפו אני אשתמש? שולדרס. למה? הם אמרו את זה על עצמם, כן. יופי, אבל בתכלס הם פאקינג שמפו. עכשיו, זה לא שהם שמו דף נחיתה והם אמרו בשפתך איך להיפטר מהקסקסים תוך 30 יום עם הדברים, אתה מבין שהם לא עשו את זה, נכון? אצלם זה אסטרטגיה שונה, הם לא עובדים על שיווק ישיר. מה אתה אומר? כולם עובדים על שיווק ישיר. ישיר הכוונה המרה ישירה, זה טלוויזיה, זה לא שאתה נכנס המראה, לדף זה לא וצריך משנה אחי, בסוף המדיום שאתה מופיע בו הוא לא המלך, המסר הוא המלך. עכשיו נכון. אם אתה חושב שאנשים רואים הודעה בפייסבוק, מקליקים ורוכשים, הרגע בשיחה הזאת הראיתי לך שתפתח את היאנדיקס מטריקה ואתה תראה שהוא נגע בך 10 פעמים עד לפני שהוא הוריד את המגנט לידים החינמי וסרה כמה דברים. עוד כל דבר כזה או אחר,
בנוסף לזה הוא עוקב אחריו שנתיים באינסטגרם, וצרח ושמע את הפודקאסט שלו באיזה עוד פעם אחת. Sounds legit, לא? הגיוני, או שאני מדבר שטויות, תקן אותי. תשמע, זה שיש דפים לקהל קר, שיש שם מאמרות שאנשים קונים ישירות, זה קורה. כאילו אני לא בדקתי את... תעשה שיתוף מסע, לא בדקת את זה? אני כן בדקתי את זה. לא בדקתי את מה שאמרת על לבדוק עם הקוד, אני בודק עם קלריטי, את ההתנהגויות שמה, אנשים קונים בצורה ישירה, כן, ברור לי אז שלא תוכיח כולם. לי שאותו הבן אדם הזה שקנה באותו צורה ישירה, לא עוקב אחרי הבן אדם, הוא מכיר או חבר המליץ לו. שוב, זה מה שאמרתי לך, זה הנקודה שלא בדקתי. יפה, אבל זה הנקודה המרכזית. בשפה המקצועית, אתה יודע איך זה נקרא? איך? זה נקרא, ברכה לי המילה, נו, ייחוס. מהמם. איך בעצם אנחנו מייחסים, זה דרך אגב הדבר הכי קשה למדידה בעולם השיווק והפרסום, הייחוס. איך אנחנו יודעים כמה קרדיט לתת לכל אחד מהפעילות ומה השפיע על הלקוח פה כדי שהוא יבצע את פעולת ההמרה. אולי אותו הבן אדם שראית אותו ממיר ישר, בלי שוב לא ראית סשנים קודמים או הכל, ישר, אולי הוא עוקב שנתיים אחריו באינסטגרם. יש לך את הידע הזה? יש מצב, זהו, זה דברים שאני לא... יש מצב. יפה, אז זה נקרא בשפה המקצועית ייחוס attribution. איך בעצם אתה מייחס, ודרך אגב יש כלים גם שמודדים את זה, ולכן אנשים עדיין משקיעים מיליונים בטלוויזיה, כי על ידי attribution טוב, אתה יודע לייחס כמה אחוז מאותה המרה קרתה בזכות הטלוויזיה, בזכות פה לאוזן, בזכות כלים בדיגיטל. זה דברים שהם בכלל לא היו בראש שלך שהם קיימים. אוקיי, אז יש לך, אתה יודע לייחס היום כל פעולה, למה היא קרתה. אני אישית לא, אבל יש כלים, שוב, הם כלים סטטיסטיים שבודקים את זה בחברות גדולות, ואצלי אני בערך משער, כי אם אני עושה לצורך העניין חישוב של תקציב פרסום שנתי למותג גדול שאני מלווה אותו, אני לא מסתכל על direct response לפי ערוץ אחד וצ'אנל אחד, אני מסתכל בצורה הוליסטית על כל מה שקרה, מהמם. ואני משער ומנסה למשוך קצת לפה קצת לשם, כדי לראות איך כל הדבר הזה מגיב לשינוי. אני מנסה לקחת משהו שהוא יותר אבסטרקטי ולנסות לתת לו משהו שהוא יותר אמפירי. עוד פעם? אני מנסה לקחת משהו שהוא אבסטרקטי, זאת אומרת תמהיל מסוים שאני לא יודע באמת כמה attribution, כמה ייחוס יש לי לכל צ'אנל בנפרד, ועל מהמם. ידי שינויים קטנים כל פעם בנגיעה, לראות את ההשפעה הכוללת על כל הדבר הזה. אני אתן לך דוגמה. היה לי לקוח מצלמות אבטחה לבתים. מוכר לי חבילות של מצלמות אבטחה לבתים. הוא אומר לי ככה, היה לנו UTMים ואת כל הדברים, וזה קול ומגניב. והוא אומר לי, אני אתן לך שתי דוגמאות. תקשיב רועי, הוא גילה את אמריקה, זה, אתה אוהב לקרוא לזה קולומבוס, הלידים שמגיעים מגוגל, מפייסבוק לא משהו. היינו שמים 50% תקציב בגוגל, 50% תקציב בפייסבוק. ואני אמרתי לו, תקשיב, מן הסתם. אבל אם אתה תוריד את הפייסבוק, זה לאט לאט יישחק. כמו עליי, אני יודע, אני אוטומטית במקרים כאלה רואה שאין עם מי להתווכח, תקשיב, תחתום פה ופה שכל מה שזה זה על אחריותך המלאה, צא לדרך. מה קרה? הלידים התחילו להיעלם. למה? כי החיפוש נוצר על ידי שאתה מעלה ביקושים בשיווק. אתן לך עוד דוגמה, קונדטוריה, שמוכרת בדרך כלל, מתי קונדטוריות מוכרות באינטרנט במסות יותר גבוהות? באיזה יום? חנוכה? באיזה יום? עולה לי סופגניות משום מה. קונדטוריה, לקראת הסופש, אה, מוכרים יותר, כן. עושים הזמנות. עכשיו, לבוא ולצפות שפרסומת בפייסבוק, שמישהו רואה ביום ראשון, אז הוא יגיד, יום שישי צריך לקנות, אני אכנס עכשיו ואעשה את ההזמנה, לא, זה לא יקרה. עכשיו, מהמם. מה ראינו? מה רואים בעולם האמיתי? העולם האמיתי לא מדבר אליך בנתונים, הוא מדבר נתונים יבשים.
עכשיו תבין, רק פרסום בפייסבוק, אני מדבר איתך פה זה היה משהו גורף, רק פרסום בפייסבוק, 100% מהתקציב פרסום, 96% מהאמרות מגיעים מגוגל אורגן. עכשיו, כשאתה מבין שיווק, מבין התנהגות צרכנית, אתה מבין, אותו הבן אדם ראה בראשון, שני, שלישי, נעשה לו חשק, שהוא רצה להזמין, הוא אמר, קונדטוריה, נכנס, עשה את ההזמנה שלו, הוא לא היה צריך את הקליק הישיר, או את הדירקט ריספונס כדי שזה יקרה, אתה רק רוצה לשבת לו פה. מדהים. עכשיו, אם הייתי מכניס אותו, לעמוד נחיתה של בלה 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 בלה, או להנה עגלה, הנה המוצרים תוסיף לסל, מה אותו הבן אדם מחפש? קונדטוריה? לא, מה הוא מחפש בעמוד? להשאר להוסיף מוצרים לסל, להגיע לשלם, או את הבלה בלה בלה שלך. מה הוא ירצה לראות שהוא ינחת? בקונדטוריה הוא מחפש לראות מה יש. תודה רבה. אבל יש פה חלוקה שכאילו שהיא גסה אני אתן שאתה לך את מדלג הדוגמה עליה. מהעולם לא, שלך. לא, אבל יש פה מישהו חלוקה, רועי. אתה מדלג פה על משהו. כשאתה מוכר ידע, אתה צריך לעטוף אותו בהרבה מילים. זה אוויר. אתה אמור לייצר ממנו משהו. כשאתה מוכר לי רוגלח, או כשאתה מוכר לי לחם, סתום את הפה, תראה את הלחם. כאילו, זה גם תלוי מה אתה מוכר. ידע זה אוויר. זה צריך לעטוף את זה בהרבה מילים. מה שאני לא עושה עם או, חלה. לא, זה לא משנה. אבל אתה יכול לעטוף את אותו הבן אדם במילים. אני בטוח שאם לצורך העניין, אני אתן לך דוגמה. זה לא רק ידע, שוב, זה תמיד יחזור לעולם של מותג. עכשיו אני אתן לך שתי דוגמאות. שאם עכשיו ביבי נתניהו יוציא קורס דיגיטלי, אוקיי? לדעתך המילים שתכתוב שם הם עם משמעות לא, בכלל? לא, לא, זה לא משנה. שם זה כבר, לא, הוא עובד. אתה לא שומעים אותך ביבי. פתאום. זה ביבי, זה לא משנה. לא פתאום לא שומע? שומעים אותך. עכשיו כן. זה, זה ביבי, זה לא משנה. יש המון משתנים גם בדברים כאלה. יש הרבה נכון, אז משתנים. אני אומר, סתם אני אתן לך דוגמה, זה כמו שנגיד, יש לי, לצורך העניין, יצא לי לעשות קמפיינים להפועל באר שבע בכדורגל, אוקיי? שמוכרים מרצ'נדייז. אתה יודע איזה קל למכור את זה? אתה לא צריך להראות כלום. כאילו יש אנשים שילכו באש ובמים אחרי הקבוצה שלהם, קבוצת כדורגל. אז אני אומר, ברור שיש את ההתנהגות לעשות את זה, אבל כשאתה ביקרת את העמוד שלי, אתה ציפית שאני ארשום משהו, כי אמרת זה עוטף את הידע במילים, אז אני בא ואומר לך, לא, אם מכירים את הפרסונה, הדבר הזה הוא לא מעניין. לא, האם אתה איך אתה מסכים איתי יודע? עכשיו? איך אתה יודע? עשית בי טסטינג על משהו עם קצת יותר בשר, קצת יותר אבטחה, בוודאי, קצת יותר כן. בנפיט? כן, יש לעמוד הזה לדעתי דף נחיתה, לא יודע אם הוא משהו בכלל, לא השתמשתי בו שנים. אבל כאילו אתה רואה גם את ההתנהגות בהקלטות, כאילו הבן אדם נכנס, גולל, נכנס. למה? כי הוא לא צריך את זה, מדובר ב-118 שקלים על ספר פיזי עם משלוח חינם עד הבית, מהמם. ממישהו שהוא מכיר ומעריך. טוב, כל מילה נוספת שתגיד מיותרת. אז זה רק להרוס, זה כמו שנגיד הבן אדם, אתה יושב איתו בשיחת מכירה בזום, והוא אומר לך, יאללה נתן, איפה משלמים את הכסף? אתה עושה לו, אוקיי, עם הכסף. ומתחיל לאכול את המוח שוב. זה חד משמעית, זה אני מסכים. אם אתה ממש עשת על זה טסטים, עשית טסטים, למה אתה לא פונה לקהל קר עם הספר הזה? למה אני לא פונה לקהל קר? כי הוא לא נועד לזה במקרה שלי. כי אחד, הוא צריך לעודד אנשי מקצוע, זאת אומרת, הוא לא צריך לבוא ולהביא לי סתם בן אדם שיש לו עסק והוא מתעניין בשיווק. אין לי מה לעשות איתו, במקרה הזה של הספר. ואני רוצה בסופו של דבר למכור את זה לאנשים שהם מהתחום. לא. הוא מבחינתי מודל אמצע של היכרות או חיזוק המותג. ודרך אגב, יותר מהכל אני אחשוף גם סוד. הדבר הזה נמצא שם, הוא בכלל המטרה שלו היא לא למכור. לא מעניין אותי, הכסף שאני מוציא שם על אותו ספר, זה ברנד אווירנס להגיד, יש לי ספר. זה יותר חשוב לי מהנושא של המכירה בכלל. כי זה דבר שנקרא מיצוב. איפה זה שם אותי שיש לי ספר, שהספר הזה, לצורך העניין, יושב בחנויות, והוא עומד פה, ויש בו דפים, ואיפה הכל. האם הדבר הזה שם אותי במקום יותר מקצועי? תודה בהחלט. רבה, אל תקרא אותו בכלל.
רק תבין ושישב לך בראש שיש לי ספר. לא רוצה שתקנה, אבל אני איש שיווק שיש לו ספר. זה אוקיי, קול. יס, האם לדבר הזה יש ערך? כן, מהמם. עשיתי את שלי. אוקיי. אוקיי, סבבה, אני מבין את החשיבה שלך, אני רוצה לקחת אותך מרועי וממה שאמרנו עכשיו, דווקא לדוגמאות קצת פרקטיות בשוק, איך היום אתה לוקח בן אדם שבא אליך, שאין לו הרבה משאבים, זה האמת, יש לו משאבים מוגבלים בסוף, ואני חושב שג'יי אברהם אמר את זה, שהאסטרטגיה זה לדעת להוציא את המקסימום לדעת לעבוד עם המשאבים שיש לך בצורה מקסימלית, נראה לי תעדוף משאבים אם אני לא טועה, אז איך אתה עושה, הוא לא יכול עכשיו לעבור 360 מכל מקום ולהיות גם פה וגם פה וגם פה, הוא גם צריך הוא להיות יכול. מפוקס, הוא יכול, אוקיי, תסביר לי. אני אסביר, מאוד פשוט. יש שתי מצבים. אחד, יש לך יותר כסף מזמן. הדבר השני, יש לך יותר זמן מכסף. מהמם, אוקיי? קח את המשאב שיש לך יותר ממנו, מהמם, ותפעל בצורה של להשקיע יותר זמן מכסף בהתחלה, אוקיי, ואחרי זה, כשיש לך יותר כסף מזמן, תשקיע את הכסף שלך. זאת אומרת, האם בצורה, אני אשאל אותך, בצורה אורגנית אתה יכול להיות בלינקדין? כן. עולה כסף? האם אתה יכול לעשות אותו דבר ביוטיוב? באינסטגרם? בעיניך, בטיק טוק? אוקיי, בקוורה? אין בעיניך ערך לפצח שנייה איזה, כאילו תוכן בערוץ, אתה יכול גם לדבר ואף אחד לא ישים עליך, אתה צריך להבין שנייה מה עובד, זה לא שנייה להבין מה עובד לך באיזה ערוץ, פשוט לירות לכל הכיוונים. בעיניי זה שטות. אני גם אסביר. מה שאתה טוען כרגע, שמעתי את זה הרבה, זה שבעצם אותו הבן אדם, נקרא לזה CEO, אוקיי? CEO בלינקדין עם כל התוצרים, הוא יושב בלינקדין, הוא שם את הכובע רציני, אני רציני, אני הכל, ואז כשהוא נכנס לאינסטגרם, חוטי, איזה מגניב אני. לא, הוא אותו בן אדם. זה פורמט דבר שונה, אין איתו לנו אותו בן אדם, זה פורמט שונה. זה אותו חרא. המדיום שוב, לא מעניין, המסר. עכשיו אני אסביר לך גם עוד יותר למה בעיניי זה בולשיט, כן? כי בסופו של דבר מה שקובע זה שפת המותג. וזה נגיד דברים ששוב, אני לא אוהב שאתה עושה, או הרבה אנשים כמוך עושים. ואני אסביר את הדבר הזה. קופירייטר, מומחה ברמה הכי גבוהה, הוא יודע לכתוב בשפת המותג, לא בשפתו. ואם לצורך הדוגמה אתה כותב בשביל קוקה קולה, ויהיה לך מילים בכותרת שאומרת, ניסיתם המון משקאות שחורים מוגזים, אבל תוך 30 יום תתאהבו בטעם האחר, אתה מבין שזה לא מתאים לקוקה קולה. ברור. אז, אז אני אומר, זה לא יכול להיות שמאמן כושר בשם משה ביטון ורינת מצפון תל אביב ידברו באותה שפה של קופי רייטינג. מהמם. ולכן אנחנו לא מתאימים את עצמנו לפלטפורמה, אלא אנחנו גורמים לשפה שלנו, המיתוגית ומה שאנחנו באים, לתקשר, והמסר הוא, זה אף פעם לא המדיום, זה המסר. אוקיי, אתה בא לבן אדם שהוא עכשיו רוצה לבנות את עצמו ברשתות, אתה אומר לו, תירה לכל הכיוונים, אני אישית, כן. אתה יודע למה? כי קונקשנים בראש הם קורים בצורה רחבה. זאת אומרת, לצורך הדוגמה אני יכול להראות לך גם תמונות בוואטסאפ וכאלה, יש איזה מותג לואו-קוסט שקוראים לו בלק סקוואד, שזה תעושים תחתונים, קפוצ'ונים וכאלה. אחי, אתה יודע כמה תמונות קיבלתי של בלק סקוואד, ואז הם הולכים ומצלמים לי מפה ומצלמים לי משם. הדבר הזה, החיבורים, הראש שלנו, אוקיי, אני אסביר לך. המוח שלנו בנוי עם המון מגירות, אוקיי? המון מהמם. מגירות. עכשיו, המוח עושים לו כיף שהוא מאמת דברים, הוא עובד בצורה של אישורים. הוא מחפש לאשר דברים שהוא מכיר. ברגע שהוא רואה משהו שהוא מכיר, נעים לו. זאת אומרת, אותו תינוקת, זה מלידה, שרואה את אמא שלה, רואה בן אדם זר, אוקיי? המוח שלנו נהנה לראות דברים שאנחנו מכירים. ואם רואים את הפאקינג פרצוף המכוער שלי, בכל מקום, זה כבר הופך להיות נעים. קרה לך פעם שאתה ראית מישהי, נפע, אתה אומר, בוא'נה, איזה חיור הדבר הזה, ואז פתאום אתה מכיר אותה ואתה רואה שהיא בן אדם זהב, ואז פתאום היא נראית יפה בעיניך. למה זה קורה?
כי המוח שלך באמת נהנה לעשות דברים. אז אני בא לבן אדם ואומר לו, יכול להיות שיהיה קשה להוריד אותך, וקשה להקל אותך, אבל ברגע שתופיע מפה ופה, ויהיה קל לאמת, ויהיה בהרבה מגירות את המידע עליך, וקל לשלוף ולהגיע לדברים שלך, הבן אדם שיראה אותך ייהנה. ובן אדם שנהנה הוא בן אדם שקונה יותר. ומרגיש הרבה יותר בטוח, עם הרבה יותר אמון. אוקיי, אז אתה אומר פשוט, עכשיו אני אגיד לך יותר מזה, הרבה שאלו אותי, אמרו לי, רועי, מה אתה הולך עכשיו נפגש עם נתן, הוא כל הזמן זה ופה ושם, אמרתי להם, למה? אנשים יראו, אנשים פה, עוד קהל, עוד פה ושם, אני אגרום להם ליהנות. מדהים. אוקיי, איפה בעיניך נכנס האסטרטגיה בין אורגני לממומן? עכשיו דיברנו קצת על אורגני, נכון? נגיד. אוקיי, איך עובד, איך אתה רואה את זה בעצם, בין אורגני לממומן? בעצם מה שקורה באורגני זה שאתה מדבר לקהל שהוא יחסית מעגל ראשון, שני, שלישי, אוקיי? אם נגיד אתה פעיל. מהמם. בממומן אתה מתחיל כבר להגיע לקהלים שהם ממש מחוץ לטבעות האלה וממש לא מכירים אותך, ואז אתה מקבל את כל ה-H של מה אני חושב שאתה מכיר את עצמך ידבע, אוקיי? זה הקהל ששם. המטרה היא לבוא ולקרב אותם, ואז לעשות שם את העבודה של לסגור מכל הפינות ולהכניס אותם לעולם שלך, ולגרום במקום להיות הפרצוף המכוער, להיות זה שנהנים לראות אותך. תסכם לי, אני לא בטוח שהבנתי. לבוא ובן אדם שלא מכיר אותך ויוצא עליך, מהמם. לגרום לו להכיר אותך, לסמוך עליך ולהעביר אותו מסע של היכרות איתך, שיגיד בואנה זה בן אדם סופר מקצוען. זה אורגני? לא, זה ממומן לתפוס את אותו הבן אדם שלא מכיר אותך, מהמם. ברגע שהוא ייגע בך אז הוא יתקרב לתוכן, רימרקטינג יפעל, הערוצים יותר יזהו, אלגוריתם שבעצם הוא נגע, ואז על ידי התוכן הדברים אתה מתחיל לייצר את אותו הדמות אל מולו. אוקיי, אז ממומן אתה פשוט מגיע לקהלים רחוקים ואז הוא נכנס לעולם שלך ושם האורגני יותר עובד עליו. גם האורגני וגם הממומן ברימרקטינג וכאלה, אבל אתה קודם כל צריך את הנגיעה. הנגיעה הווירטואלית, הקליק, נקרא לזה המשיכה, המוצר חינמי או משהו בסגנון הזה, אבל קודם כל אתה צריך שהוא ייגע בך כדי שדיגיטלית תוכל לחזור אליו בצורה מסיבית. כן, אוקיי, אז ממומן אתה מציע לכל בן אדם להתחיל כדי לגעת בכמה שיותר אנשים. כן, אבל הקושי פה בממומן זה שרוב האנשים לא יודעים איך לבנות את הסמכות והאמון אל מול אנשים שהם לא מצליחים לתקשר אליהם בצורה ישירה והמון פעמים. תסביר. רוב האנשים נופלים במקום שהם לא יודעים לבוא למישהו out of the blue שלא מכיר אותם מהמם. ולגרום להם לבוא ולחזק את האמון אל מולם. עכשיו הרבה אנשים שעושים את זה דרך אגב מנסים לעשות את זה בצורה מאוד מאוד אגרסיבית, שאתה רואה את זה המון ברשתות, של מנטור שמכניס איזה 400 איש לאנשים, סוגר עליהם דלתות ל5 שעות ופטישים למוח. עכשיו אנחנו לא יכולים, אנחנו דיגיטלית, אנחנו לא יכולים לתת פטישים במוח 5 שעות, אנחנו צריכים לפצל 5 שעות ל3, 4, 5 חודשים במקרה הטוב. כן. זה שווה ערך לדבר הזה. אז אם אתה מביא פה זורק פיסת תוכן קטנה, הכל מה אתה יכול, אז, ויש לך לצורך העניין את האורך רוח תזרים, ואתה אומר, משפט שאני אוהב להגיד הרבה, אנחנו מייצרים היום את הלקוחות שיקנו מאיתנו מחר, מהמם. אוקיי? אני היום חושב איך אני נוגע בו כדי שהוא יהיה לקוח עוד 5, 6, 7 חודשים. ככה הראש שלי חושב. כן, זה מדיד? אתה יודע כמה זמן לוקח לבן אדם להבשיל כדי להיות לקוח שלך? בוא נראה לך. לא רק שזה מדיד, זה מדיד ברמת הדקה, אוקיי? מרחק לסגירה מליד ישיר 150.75 ימים, מרחק מניוזלטר, זאת אומרת לוקח לו מניוזלטר 165.30 ימים להמיר מניוזלטר לליד,
ו-314.27 ימים מניוזלטר עד לתשלום כסף סופי. עכשיו, אתה יודע על כמה זמן הנתונים האלה רצים? כמה? כמעט 5 שנים של דאטה, והרבה. אז הם נתונים די יציבים. עכשיו, יש פה הורדת הצלבות מידע, כל איט שנכנס הוא חד ערכי לפי טלפון, מייל והצלבת מידע. כל הדבר הזה קורה בצורה המעקבית. אם אני אכנס לך למערכת שאתה תראה, שאני מדבר על מדידה ואני מדבר על אבחון קהל, אני מדבר פה ברמת ניהול. אתה רואה את המסך שלי? כן. אני מדבר פה ברמת ניהול של כמה אנשים יש בזה, ואם אני אכנס לדשבורד לידים, שתבין כמה אני חולה נפש, קבלת לידים לפי שבועות, קבלת לידים לפי ימים, איזה יום נסגרו בו הכי הרבה עסקאות, אוקיי? ביום רביעי. לידים שאומרו, סך הכל לידים שנכנסו. כמה עולה לי בממוצע לקוח שלא סגר בשקלים, כמה זמן טיפול בלקוח סגור, כמה הייתי צריך להשקיע בו בטוטל רק במחירות, כמה היחס המרה למי שמגיע מהניוזלטר, כמה היחס המרה בכללי, לפי עסקאות שנסגרו לפי מקור, לקוחות שסגרו לפי איזה תוכן שהם הגיעו ממנו, כמו שאתה רואה גם הספר אחלה, הכי הרבה שיחות שנהנו, באיזה שעה שווה להוציא שיחה כדי שיענו לך ברמת סבירות יותר גבוהה, אוקיי? יותר מזה, איזה שעה הכי כדאי להוציא שיחה לפי סגירת העסקאות, אוקיי? אני יכול לדעת, אם נגיד לקוח הפליץ תוך כדי שהוא היה איתי במחשב, אז אני אדע מאיזה ריח ומה הוא אכל אתמול. אז אני יודע הכל. למה? כי אני מודד הכל ויש לי את הנתונים של הכל, של מקורות הגעה, איזה ימים, מרכזי מי דיבר איתו. כמות נגיעות וכמות הזמן שעובר היא אסטרונומית. למה? כי אני מודד את זה בצורה נכונה. עכשיו לבוא, ותאמין לי, אני יכול לראות לך את המערך מחירות שלי ואת האנשי מחירות ואת הדברים ואיך אני עובד ואת הרמה ואת הכל, ואתה לא מבין כמה ניסיתי, ובאמת, ואני עדיין מנסה להוריד את הזמנים בהמון תצורות, אוקיי? ואני אראה לך לצורך העניין דאטה של מידע חשוב על הלידים, ואני שואל אותם, סוג העסק קיים, לא קיים עסק, האם יש ניסיון פרקטי, אני שואל אותם, האם הכרתם את רועי לפני הפנייה? 53% כן ו-46% לא. דרך אגב, פעם זה היה 80% לא. איך אני מחזק את המותג כלפי מי שמשאיר לידים? מה הקושי המרכזי אצלם בעסק? איפה הם למדו את התחום? האם הם למדו כן או לא? איפה הידע המקצועי שלהם? מה הם יודעים? מאיפה הם מכירים אותי? אינסטגרם, קמפיינים בפייסבוק, קבוצות, טיק טוק, פלטפורמה שהביאה הכי הרבה פגישות, סיבות לא רלוונטיות. אני יודע הכל, ולנתח את הכל, ואנשים לא עובדים כמוני ובאים ואומרים, דיירקט ריספונס, בא לי לקחת כפכף ולהביא להם לתוך הראש. כי הם חיים בסרט. אוקיי? אז אני יכול להגיד לך נקודתית, שאני יודע מתי בן אדם נחת אצלי במערכת עד רגע המרה שלו, עם המון נקודות נגיעה, עם תקציבים שאני שם ועם הכל, ולחשוב שכל הדבר הזה שאני עובד עליו מתבטל, כי מישהו חשב שיש לו איזו שיטה או נוסחה מזדיינת, שהוא חושב שהוא יגיד שזה עובד ככה, אז זה קצת מעצבן, אתה יודע. וקצת לא מציאותי. הבנתי את הראש שלך, כן. ראש טוב? אחלה ראש. יופי. נייס. אז מה הדיבור? אתה רוצה להגיד משהו לסיום? כן, אני בעיניי, כל הנושא של הרשת והאינסטגרמים והחרה וקבוצות וכל הדברים האלה, צריכים להבין שעסקים, שיווק ופרסום הם משחק מתקדם. זה משחק שצריך להבין מה אתה עושה, למה אתה עושה ואיך בודקים נתונים אמיתיים ולא לדבר נתוני סרק. ואם לא יודעים את זה, אפשר ללמוד את זה. למזלכם זה לא תורה מסיני, זה גם קל ללמוד את זה וקל להשתפר בזה, אבל היום הביטחון שיש לכל בן אדם
לבוא ולתת את משנתו הקצרה והכל ולקבל במה זה נחמד, אבל זה צריך להיות במקום של ענווה וסקרנות, ולבוא ממקום של לימוד ומקום של הבנה, ואז זה בסדר. אז אני אומר, לבוא ולקחת את כל החרא שיש באינסטגרם וברשת, ולחשוב שיש המרות מהירות והמרות טורבו ודברים כאלה, שהם ישפיעו לך על מחזורים ועל הכנסות, שמדברים פה על מאות אלפים ומיליוני שקלים בחודש, זה בעיניי מגוחך. אז מי שרוצה להיכנס למשחק אמיתי, מקצועי, יעיל, מוכח, עם דאטאות אמיתיות ולשחק משחק אמיתי, זה המקום בשבילו. אם הוא רוצה להמשיך להיות ילד, זה גם אחלה, אבל שיהיה לו, שהוא יגיד, אתה יודע, שהוא ילד, שידע את המקום שלו, זה הכל. אוקיי, מי שרוצה ללמוד, להרחיב, אהב את מה שאתה אומר פה, יכול להגיע אליך. נכנס, רושם בגוגל רועי ריבק, תוכנית הליווי בלק סקוואד, משאיר פרטים, יתקשרו אליו אנשי מכירות, אם הוא מתאים, יתאמו איתי פגישה בזום, אני אבין אם ואיך אני יכול לעזור לו. במידה וכן, הוא יקבל עלויות, יקבל איך זה עובד, ואם טוב, רואה כי טוב, הוא יתחיל את התהליך שיעשה לו הכי טוב בחיים שלו. אבל אני אפתח לו את התחת. חשוב. יס. יס, טוב, ממש תודה, היה מדהים, לקחתי הרבה חומר למחשבה ואני הולך לבדוק הרבה דברים. כן, פתחת לי את הראש לעוד כיוונים ושמח שעשינו את זה. רגע, אז השאלה, למה אתה לא מצטרף אליי? נעשה שיחת מכירה בלייב. לא צריך שיחת מכירה, אתה יודע מה אני נותן, אתה יודע מה הרמת אמון שלך בי כרגע או לפני, אתה יודע איפה אתה נמצא, לא מעניין אותי, אתה יודע לאן אתה רוצה להגיע, האמת, למה לא? אני לא יודע אני לא יודע מה אתה מציע, כאילו הבנתי עכשיו פחות או יותר מה אתה עושה, והאמת איך שהדמות שלך הייתה בראש שלי לפני שנפגשנו ועכשיו היא שונה 180 מעלות. נכון, אני צריך להבין בגלל זה אני פה דרך אגב, מדהים, אז שינית לי אותה ואני בטוח שעוד להרבה אנשים שאם הם חשבו בגלל זה כמוני, אני פה, זה גם ישנה להם משהו. אה, בוא נדבר על זה בוואטסאפ. פאנה, בסדר גמור. יאללה, אז תודה על האירוח, לא מובן מאליו. אה, מצטער אם הייתי ציני ועוקצני, זה תמיד בקטע טוב דיברת ובתמיד, ואני בשפה מקווה, שלי. אני באתי לתת את הערך כן. ולהסביר גם את הערך שלי, זאת אומרת, אני לא אומר, אני אומר ככה עובדה, אני מסביר גם למה אני חושב ככה, מהמם. ואני מקווה שהטיעונים שהבאתי הגיוניים, מניחים את הדעת וסבבי. לגמרי, לגמרי. זה היה המטרה, להסביר, ואני חושב שהסברת בצורה הכי ברורה שיש, ואני באמת הולך לבדוק הרבה דברים. פתחתי לי פה לופים במוח. יאללה, מגניב, שמחתי. יס, יאללה, ממש תודה לך, אחלה יום. יאללה, גם לך. ביי ביי. ביי.